ערכים לא קונים בקניונים. מיום הקמתה של המועצה לשימור אתרי מורשת בישראל לפני 25 שנים על ידי החברה להגנת הטבע, פעלה המועצה לשימור אתרים ללא לאות, להצלה, שיקום, שימור ופיתוח של מאות אתרים ומתחמים חשובים, המהווים חלק מההיסטוריה של ההתיישבות בארץ ישראל, התנועה הציונית והקמת מדינת ישראל. אני ואתה נשנה את העולם. פעולה שהחלה כהצלה פיזית של אתרים ומתחמים, הייתה לאחד הכלים החשובים בתכנון וחידוש עירוני, בהנחלת מורשת, ערכים של אהבת המולדת ועברה, וערכים חברתיים וכלכליים. אני ואתה נשנה את העולם. בשנים האחרונות אנו עדים להתחזקות מגמת השימור. שוקמו ושוחזרו מתחמים ומבנים שהפכו למוקדי תרבות, אומנות ובילוי, שמושכים אליהם מבקרים רבים, ובכך מנחילים ערכי כיבוד העבר. בנוסף לערכים אלה, בשבעת האתרים שמפעילה המועצה לשימור, סופגים המבקרים תחושות של הזדהות עם העבר, נחשפים למאורעות ולדמויות המהוות דוגמה אישית. הם שהתוו את הבסיס שעיצב את דמותה של מדינת ישראל. המועצה לשימור אתרי מורשת, בסיוע גופים ציבוריים ופרטיים, נמצאת בתנופת עשייה בכל רחבי המדינה. בשנה האחרונה נחנכו וקודמו פרויקטים לשימור. מדינת ישראל עשתה רבות בתחום השימור בשנים האחרונות. מבנים זזים, תחנות רכבת משוחזרות, בארות מים משקשקות, רחובות ושכונות הומים מבקרים ומסיירים. אולם עדיין מתנהל מאבק יומיומי על אופן השימור ופניו. עדיין המלאכה מרובה, אתרים רבים חשובים עומדים בפני כיליון, וכל דחייה בהצלתם לא ניתנת להשבה.